קוראים לי נועה גור גולן, אני בת 19 מנתניה, וב-12 לשביעי אני הולכת לסרב להתגייס מטעמי מצפון. ההחלטה לסרב לא באה ביום אחד. אפילו כשהייתי קטנה אני חלמתי להיות טייסת, זה היה החלום הכי גדול שלי. לאט לאט התגבשה בי ההבנה, אני חושבת שזה היה ממש לפני מלחמת צוק איתן, שהבנתי כמה אני עוד לא יודעת, והתחלתי לשאול ולחקור ולקרוא ולהבין שקיימים כמה נרטיבים, וזה לא רק הסיפור שלנו. אני חושבת שמה שמוביל אותי, הוביל אותי לסירוב שלי, הוא קודם כל האינסטינקט הפציפיסטי שלי, שאני לא מאמינה שאלימות היא אמצעי כדי להשיג מטרות. ואני לא הייתי מתגייסת לצבא בשום מקום בעולם, או לשום גוף אלים, כי אני פשוט, המחשבה להשתמש באלימות מעוררת בי אפילו כאב פיזי. זה היה הדבר הראשון שהוביל אותי לסירוב שלי. השתמשתי בדרך החוקית של לקבל פטור מטעמי מצפון. כדי שאני אוכל לתרום לחברה בדרך שאני מאמינה בה, שתהיה אפקטיבית, בצורה חברתית, בצורה פעילה, שתוביל למקומות שאני מאמינה בהם, שמקומות של חיבורים, של שוויון, של שלום. אני כן מאמינה שזה אפשרי, ואני לא מוכנה לקחת חלק במערכת שמאמינה שאלימות ואמצעים אלימים ונשק ומלחמות יובילו אותנו למקום כזה. שני האחים הגדולים שלי שירתו בחיל הים, ובפעם הראשונה שסיפרתי להם שאני לא מתכוונת להתגייס, הם די הגיבו לזה בהלם. וככל שדיברתי איתם יותר והסברתי להם את המקום שממנו אני באה, אני חושבת שהם מאוד מעריכים את הכנות שלי ואת העובדה שאני הולכת עם האמת שלי עד הסוף, שאני לא מוכנה להצהיר שאני דתייה או ללכת לקבן, והיום הם התומכים הכי גדולים שלי. אחד הדברים שעזרו לי להגיע להחלטה הזאת הייתה עובדה שראיתי שאני לא לבד, שיש עוד אנשים ונשים שחושבים כמוני. אני זוכרת שנכנסתי לעמוד פייסבוק של מסרבות וראיתי למשל את הסירוב של עומרי ברלנס, שהיא גם סירבה מטעמים פציפיסטים כמוני. ועצם הידיעה שאני לא לבד ושיש לי במי לעזר ושאני חלק ממשהו גדול יותר, מרשת מסרבות שמאמינות בכוח של הסירוב כדי להוביל לשינוי. במערכת החינוך למדתי שנים על האחר הוא אני וקבלת השונה ולפעול תמיד נגד אלימות. ואז כשפתאום באתי ליישם את השיעורים שלמדתי בבית ספר, פתאום הסתכלו עליי במבט לא מבין. ואני חושבת שזה בדיוק זה. ועצוב לי שאין יותר מפגשים בין פלסטינים לישראלים, בין ערבים ליהודים. אני חושבת שהמצב הנוכחי, שבו אנחנו בחוסר ידיעה ובחוסר היכרות, פשוט מאפשר את המצב של החוסר ביטחון, של המלחמה ושל הדיכוי להימשך. ממזמן הצבא שלנו כבר לא רק צבא הגנה לישראל. אני חושבת שהיום אנחנו נמצאים בסיטואציה שאנחנו מתקיפים בלי לחשוב, שאני חושבת שאנחנו, כשאנחנו שולטים בעם אחר וכל הזמן מנמקים את זה מטעמים ביטחוניים, אני חושבת שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו שוב, האם זאת הדרך הנכונה, האם באמת אנחנו מגנים על עצמנו והאם אנחנו חופשיים באמת ובטוחים באמת כשאנחנו שולטים בעם אחר. אני לא מאמינה שבאמת מגיע לי לשבת בכלא בגלל מה שאני מרגישה בפנים, אבל אני חושבת שעצם זה שאני אשב בכלא ואני מוכנה ללכת עם האמת שלי עד הסוף, זה גם כל קורה, וזה יהיה בעצם איזשהו, יאפשר לי איזשהו מיקרופון לצעוק את מה שאני מרגישה. אז הייתי רוצה לאפשר לעוד אנשים לשמוע מה אני חושבת, למה אני מסרבת, ואולי לשאול גם שאלות את עצמם.